בינה. התבוננות בדרכי גורם ונמשך כדי לברר כל התוצאות הנולדות ויוצאות מאיזה דבר, מכונה בשם בינה. באמת גם בינה היא השורש למודעות, זה צעד מאוד מיוחד בנפש האדם. שם מתחילה התנועה של הנשמה. ופה הוא מסביר את זה על דרך ההתבוננות בדרכי גורם ונמשך. כדי לברר כל התוצאות הנולדות ויוצאות מזה דבר, מכונה בשם בינה. כן, אז כוח ההתבוננות, בינה מלשון התבוננות, לראות ולהתעמק בפרטים, זה מגיע מכוח הבינה, כי היא מייצגת את המודעות של האדם, והמודעות שלנו היא דרך הפרטים. לכן, על ידי שהאדם מתבונן בתוכו, במציאות, בתורה, בבריאה, הוא רואה את הפרטים שבדבר, כמובן בשביל הכלל, אבל מתעמק בדבר. זה נותן לו את כוח ההתבוננות, זה נותן לו את המודעות, את הרגש העצמי, את השורש להרגש העצמי. וזה כוח הבינה, וזה גם מה שהיא נותנת למלכות, את כוח המודעות. אנחנו רואים באמת, אולי קצת נדבר על זה בקצרה, שיש כל כך הרבה דברים במציאות, בעצמנו, בחיים, ואם מתבוננים בהם, מקבלים בהם פתאום הרבה עומק, הרבה חיות. אבל אם הם שטחיים, בלי התבוננות, כמו קליפה, כמו... אז הם מאוד רדודים, אבל אם אני מפעיל התבוננות, פתאום... אני יודע, מהפלורסנט הפשוט פה והמסכן, שדרגיל לי שהוא מהיר לי והכל בסדר, אבל אם אני קצת מפעיל התבוננות, פתאום אני רואה איזה חוכמה יש בזה, איך האטומים שם מתפרקים ומתחברים כדי לייצר אור, ואיך הם מחליפים אלקטרונים ביניהם, ומדהים, מטורף. לנו זה פשוט, מובן, מנורה פשוטה. לפני 1,000 שנה זה היה כמו איזה, מה, לפני 400 שנה אפילו אולי זה היה איזה נס. 500. אז על ידי התבוננות, פתאום אני רואה את הפרטים שבדבר, את הפנימיות שבו, הוא מתקבל משמעות שונה. גם ביחסי האנוש, גם בתורה, גם בעצמי, גוף האדם, חוכמה נפלאה, מתוקנת ונערכת מראש בהשגחה נפלאה. זה נראה לנו מובן, רגיל, עם טיפה התבוננות, כמה חוכמה, כמה... אחדות, סינכרון, מטורף, לא נתפס אפילו. בכלל, איך שהגוף מייצר אנרגיה מהאוכל, הוא מעין תחנת כוח גרעינית, הוא מפרק אטומים, כדי מוציא פרוטונים, מטורף. התבוננות. עכשיו, הרוחניות במיוחד צריך להפעיל את כוח ההתבוננות, כדי לחוש אותה, כדי להשיג אותה. זה כמו שאני מסתכל על השמיים ואני לא רואה כלום. כמו שהיה לפני 500 שנה נגיד, 470 שנה, אני יודע. פתאום, המציאו טלסקופ, ספרטסקופ, איך שזה לא נקרא. פתאום, התבוננו, דברים שונים לגמרי, ראו מיליארד גלקסיות, מיליארדי כוכבים. ההתבוננות פתחה מציאות חדשה לגמרי. כל זה היה לפני, רק לא התבוננו בזה. פתאום התבוננו בחלקיקי החומר, גילו דברים מדהימים. זה לא השתנה, זה תמיד היה. לא קרה פה שום דבר חדש. מה השתנה? ההתבוננות שלנו בזה. ובאמת ברוחניות, מה שמעזור לנו, צריכים להפעיל הרבה הרבה כוח התבוננות, הן על ידי התבוננות פנימית של ראיית הפרטים, ועל ידי כוח של השפעה כמובן, והתעמקות, כדי לגלות את הרוחניות, כדי לגלות את הנשמה. רואים בספרים, מדברים איתנו הרבה על התבוננות, בכתובים, יש בזה הרבה הרבה עומק. הרבה מהעבודה של האדם היא בהתבוננות שלו, בהתייחסות שלו. רוב העבודה היא שם גם.
אוקיי. חטא, בלתי דבוק. השוואת הצורה בין בית רוחני עם הדבקות, ושינוי הצורה שביניהם עושה אותם בלתי דבוק זה בזה. אז דבקות ברוחני זה לא כוח חשמלי או דבק סל או טיפ. אין בכך. דבקות ברוחני זה השוואת צורה. עם שניים יש ביניהם צורה משותפת, אז הם דבוקים. גם זכר ונקבה יכול להיות שהם הפוכים בתכונות. אבל אם יש ביניהם אידיאל, השוואת צורה הם מחוברים. אנחנו יכולים לראות 120 חברי כנסת יושבים באולם אחד, והם עוד לא דבוקים אחד בשני, למרות שהם קרובים. למה? כי אין ביניהם השוואת צורה, אין ביניהם מטרה משותפת, אין ביניהם חיבור. לכן הדבקות ברוחני היא בצורה. במילים פשוטות, הצורה זה כמו האידיאל שלי, הרצון שלי ליתר דבקות, הרצון שלי לצאת מחוץ לפרטיות שלי ולפעול למען הכלל, הרצון שלי לעשות תנועה כלפי המעציל, וכן על דרך זה. כי החומר מייצג את הצורה הגבולה בתוכי. אגב, כשאני אומר חומר, אני מדבר כבר עם צורה, פשוט שפה קצרה. כשאומרים חומר, לא מתכוונים לחומר בלי צורה. אני לא יודע מה זה, אנחנו, גם מבחינה גשמית, אנחנו לא יודעים מה זה חומר בלי צורה. חומר זה שם כללי לחומר עם הצורה הבלועה שבו, שזה נקרא הרצון לקבל, בעלת לקבל, הרצון העצמי. הכלי קבלה הרגילים שנפסלו לשימוש אגב. וכשאני אומר צורה, אני מדבר על הצורה שמחוץ לכלי, כמו שהרב מכנה אותה. דיינו מחוץ לרצון העצמי, הצורה שבאה לקשר למעציל. הצורה הרוחנית, כמו, אם תרצו כמשל, זה כמו שיש ברזל ויש את ההשראה האלקטרומגנטית שלו, אז היא לא בתוכו, היא מעבר אליו, אבל היא מחברת אותו לדברים אחרים. משל בלבד, כן? לא, אין קשר בין מגנט לרוחניות. משל בלבד, מי שיש לו הרבה מגנטים מתחת למיטה, שלא יהיה לו כאבי גב, הוא לא רוחני. זה בסדר. זה רק משל. משל מדויק אולי, אבל משל.